سهن من خو لنفشه اینو فیدیوی میشه سو انو خو وید رویش لطیوی نیرانی دو خو ادانو تو گیوی نفش ننو خو השוי מרשבו, סבין עם אבס לא כירות וכמין חועה למחבס רוי חייבו אדו ובוי, סמאי לחוי לאומים לסמוי לשבו, ובוי סי יזי בנימים במחו אולי הרי ובויס, במי עיניי מטעמים במלביש שייכו, ובוי זי וחמיש בוחו השוי מי שבו, סביינים אבס וקי לירוצי כמינכו על מחבס וישרי כל חוי, חלס אשי מי חי יפל מי יס כל צויפל, שכם בו ערופל אוי נחלו לא ייזכה בו אורי בשופל בו אורי בשופל אוי נבו בבחלו שמש לא בואי זרוקו השויים הישבו סביינים אבס וקיירו ציקים מיכו על מחבס כל שויים הישבו סקו ידש כדו וסמייך ללוי הימש הכי בס ויש כוי רולון ואם יאוי צהיו ודום חוי וסהיו בואים אוי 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 אשראי לוי אל קו הבאי לודוי מחוב בוי ללוי מיין חוי איש ליחוב השוי מייר שבו סבאי נימח בס לא קל ירוצי כמיכו על המחבס